זאת ממש לא תכנית שמאלנית קיצונית. יש פה מרוקאים, יש פה אנשים מהפריפריה, יש פה אנשים שסבא שלהם היה ממקימי המדינה, יש פה אנשים שהתנדבו לשרת בצהל, יש פה אנשים שדואגים שהשמאל יהיה ממורמר ולא מסופקת. מסופק! התפקיד שלנו הוא לבקר ולשפר את מה שקורה אצלנו, לא אצל האויב. אין לנו יכולת להשפיע על הביצועים ב-X-Factor. על המוצר שלנו. גן האומה,